אנחנו ממשיכים, אני שמח שהבנתם. הדבר הבא שאני הולך להסביר לכם זה על תהליך הלימוד פה במכללה, ומה מצפה לכם בהמשך הקורס. תראו, הקורס שלנו למעשה מתחלק לשתיים. החלק הראשון זה החלק הפרונטלי, מה שאתם נמצאים בו כרגע בכיתת הלימוד. זה בין 17 ל-21 מפגשים, תלוי כל אחד ומה שהוא נרשם. בסדר? זה חלק פרונטלי. את זה נעשה פה בכיתת הלימוד הממוחשבת. לכל אחד מכם יש מחשב שמחובר לבורסה בזמן אמת. במהלך הקורס אנחנו גם נלמד אסטרטגיות מסחר חדשות במשך כל שיעור, ובחצי השני של השיעור, כלומר אחרי ההפסקה, אנחנו ניקח את אותם אסטרטגיות שלמדנו ונתחיל ליישם הלכה ומעשה במחשבים שלכם. לכל אחד מכם פה יש מחשב שמחובר לבורסה בזמן אמת במערכת מסחר דמו. מה זה מערכת מסחר דמו? זה מערכת מסחר זהה לחלוטין למערכת המסחר האמיתית שדרכה קונים ומוכרים מניות בבורסה, רק שזה דמו, הכסף הוא לא אמיתי. הרק הזה אגב, זה הבדל של שמיים וארץ, ואני אסביר. הקורס שלנו בנוי משלושה חלקים ולא מחלק אחד מסיבה מאוד פשוטה. פה זה נראה כאילו בכיתה אני יכול גם ללמד אתכם את אסטרטגיות המסחר, כלומר את הנושא התיאורטי, ובמקביל לעשות אתכם תרגול מעשי. אז זהו, שהתרגול המעשי שאנחנו נלמד בכיתה, הוא לא יכין אתכם באופן מלא למסחר האמיתי מסיבה אחת פשוטה. הרי תחום המסחר יש גם את הנושא התיאורטי ויש גם את הנושא המנטלי, לדוגמה. וככה אני אסביר לכם למה בכיתה לא מספיק יש הכנה נכונה למסחר האמיתי ונצטרך לשלב עוד דברים בקורס. לדוגמה, נתחיל את השיעור בהזדמנות, אני אגיד לכם חבר'ה, על פי מה שלמדנו, יש לנו עכשיו הזדמנות קנייה באסטרטגיית מסחר מסוימת לקנות גוגל. כולכם תיכנסו למחשבים, לחשבון מסחר דמו שלכם, ונבצע קנייה של 100 מניות גוגל. אוקיי? כולנו נקנה 100 מניות גוגל. עכשיו, כמובן שאנחנו לא קונים את זה בכסף אמיתי, קונים את זה בדמו. התוכנה, המערכת, שער המניות, הכל אותו דבר. למזלנו הרע, או לא למזלנו הרע, כי בבורסה יש גם עסקאות כושלות. דווקא העסקה שנעשה בתחילת השיעור, תצא עסקה כושלת, נפסיד. נפסיד בדמו, כלומר הכסף הוא לא אמיתי, כסף וירטואלי, נפסיד $100. אוקיי, חלק מהמסחר. לקראת סוף השיעור, ב8:50, אני אגיד לכם חבר'ה רגע, על פי מה שלמדנו, יש הזדמנות כרגע במניה שהסימבול שלה הוא AMZN, מניית אמזון. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אחרי שהפסדנו בתחילת השיעור על מניית גוגל $100 לדוגמה, כמובן לא הפסדנו בכסף אמיתי, בדמו. יש לכם בעיה לעשות עוד עסקה בסוף השיעור? ברור, אין לכם בעיה. למה אין לכם בעיה? כי לא באמת הפסדתם, הפסדנו בכסף וירטואלי. אבל אני רוצה לראות אתכם עכשיו יושבים בבית, לבד, קניתם עכשיו 100 מניות והפסדתם לדוגמה $100, ופתאום אחרי שעתיים אתם אומרים, רגע, על פי מה שלמדנו, יש פה הזדמנות לעשות עוד עסקה. סיכוי מאוד גבוה, ואני אומר לכם את זה מניסיון של המון תלמידים, וגם שלי בתחילת הדרך, סיכוי מאוד גבוה שאתם פתאום חוששים לעשות עוד עסקה. למה? אתם אומרים, רגע, רק עכשיו הפסדתי, זה עוד טרי, מתחילים לרוץ לכם סרטים בראש של מה, אני אעשה עוד עסקה, ואם אני אפסיד, זה כבר 2 עסקאות ביום. מה לעשות? שאצל 99% מהסוחרים, עסקה כושלת לא תורמת לביטחון, אלא מורידה את הביטחון. זו עובדה. ולכן תפקידנו בקורס לא ללמד אתכם רק את התיאוריה. בשביל התיאוריה לבד אתם לא צריכים אותי. תפקידנו בקורס לתת לכם את הליווי שמכיל בתוכו את הנושא המנטלי במסחר. הבנתם למה הלימוד בכיתה, ולא משנה שלכל אחד מכם פה יש מחשב שמחובר לבורסה במערכת מסחר דמו, לא מספיק? כי בכיתה אנחנו לא מטפלים ומלמדים אתכם את הנושא המנטלי שקיים במסחר. ואני אגיד לכם יותר מזה, שלהיות סוחר רווחי בבורסה, 30-40% זה טכניקה, מה שעכשיו אני מלמד אתכם. 60% לערך זה הנושא המנטלי. היכולת שלכם להיות ממושמעים, היכולת שלכם לעבוד נכון, היכולת שלכם לא להתרגש מעסקה כושלת, לעבור לעסקה הבאה. וזה גם חלק מהלימוד. לכן, הקורס שלנו בנוי משלושה חלקים. החלק השני של הקורס, כמו שהסברתי לכם, החלק הראשון זה לימוד פעם בשבוע בכיתת הלימוד, פה נלמד את כל אסטרטגיות המסחר. החלק השני של הקורס זה שיעורי מסחר אונליין, 2 שיעורים בשבוע.
זה החלק השני של הקורס. עכשיו, מה זה אומר? לא להיבהל. קודם כל, כמו שרשמתי, שיעורי מסחר אונליין. זה אומר שכל אחד עושה את זה מהבית שלו, מהמחשב האישי שלו. אגב, אתם יכולים להתחבר אלינו בטאבלט, ויכולים להתחבר אלינו דרך סמארטפון. מה זה אומר? שמשיעור רביעי, אתם תמשיכו לבוא לפה פעם בשבוע רגיל. זוכרים, אמרנו, הקורס הוא 17, 21 מפגשים. אבל משיעור רביעי, בנוסף לזה שאתם תבואו לפה פעם בשבוע, אתם תצטרכו להתחבר אלינו דרך המחשב האישי שלכם עוד פעמיים, כל פעם למשך שעה, לשיעור מסחר בזמן אמת. הכניסה לשיעורים מאוד מאוד פשוטה, תקבלו לינק, מה שאתם צריכים זה ללחוץ על הלינק. מה אתם רואים אצלכם באותו רגע במחשב? השיעורים הם בשעות הערב. באותו רגע אתם רואים את האנליסט של המכללה, אתם רואים את מערכת המסחר שלו, אתם שומעים אותו, ואתם רואים אותו מבצע מסחר בזמן אמת. במשך כל השעה, כל שיעור כזה הוא שעה לערך, במשך כל השעה הוא מסביר איזה מניות לקנות, באיזה אסטרטגיה להשתמש, היכן למקם את הסטופ-לוס, היכן לממש את הרווח, מה מצב השוק, שוק ללונג, שוק לשורט, על איזה מניות אנחנו צריכים להתמקד בהתאם למגמת השוק. המטרה שלנו בשני השיעורים האלה זה שתחיו איתנו את השוק. תקבלו ליווי מלא על ידינו, תסחרו יחד איתנו, ואתם תראו שפעם בשבוע אתם תגיעו לפה, ועוד פעמיים בשבוע אתם תסחרו יחד איתנו בחדר מסחר האינטרנטי, כלומר זה 3 פעמים בשבוע, זה משהו כמו יום כן, יום לא אתם איתנו, ואז אתם כבר חיים, אתם נושמים את השוק. זה לא שאתם הופכים להיות גאונים או קוסמים, אבל עצם זה שאתם יום כן, יום לא, סוחרים בליווי שלנו, אתם חיים את השוק. השוק לא מפתיע אתכם, אתם יודעים מה קורה איתו בכל רגע. לכן חשוב מאוד שתבינו, השני שיעורי מסחר אונליין, שזה פשוט מאוד להיכנס אליהם, סך הכל כל שיעור כזה הוא שעה, 2 שיעורים בשבוע, 2 בשבוע בבית, לא דורשים לכם יותר מוקדם, אבל זה מאוד מאוד חשוב להצלחה שלכם. אם אתם פעם בשבוע תגיעו לפה, עוד 2 שיעורי מסחר תהיו איתנו בזמן אמת דרך הבית. אגב, אם פספסתם יש הקלטה, כמובן לשמוע את ההקלטה באותו יום. אתם תראו שאתם תצליחו, כי אתם פשוט מאוד תחיו את השוק, השוק לא יפתיע אתכם. אתם כל רגע תראו מה קורה. לכן חבר'ה, משיעור רביעי תכינו את עצמכם, אתם צריכים פעם בשבוע להגיע אלינו כרגיל לסניף, ועוד פעמיים בבית, בחדר מסחר האינטרנטי שלנו, לסחור יחד איתנו.